שלום, אלוף משנה דוקטור רונן איציק. ערב טוב. אנחנו הולכים לדבר היום על המערכה האזורית, בבקשה. אוקיי. בעצם, אם אנחנו לוקחים זום אאוט ממה שקורה כרגע בזירת פיקוד הדרום, קשה שלא להבין שאנחנו בעיצומה של מערכה אזורית, שזה כבר לא חדש, המחולל העיקרי שלה הוא איראן, שעומדת בראש הציר השיעי ומנסה לחזק את ההגמוניה שלה במזרח התיכון. ואל מול הדבר הזה מנסים האמריקאים לבנות ציר שהוא ציר מתון, על בסיס מה שהתחולל פה בשנים האחרונות, הסכמי אברהם, הניסיון להכניס את סעודיה למעגל השלום, וכל זה כדי לייצר איזושהי קואליציה מתונה נגד האיראנים. ותמיד צריך לזכור שלאמריקאים יש עוד איזה אינטרס חצי סמוי שנקרא מחיר החבית. כן, אני חושב שזה צריך להיות ברור לכולם, ולצערי זה לא ברור לכולם פה בישראל, שהאמריקאים זה לא, זה אהבה גדולה שנובעת מ, איך הם אומרים, שותפות ערכים וכל מיני כאלה. זה בעיקר בא ממקום של אינטרסים, ולאמריקה האינטרס המרכזי במזרח התיכון זה מחיר החבית נפט, וזה כמובן עוד איזושהי נקודת שליטה במאזן הבין מעצמתי העולמי. והמעורבות של אמריקה באזור הזה תמיד באה מהמקומות האלה. רגע, רגע, חכה רגע. בעבר באמת אמריקה הייתה יבואן נפט, והיה אכפת לה, כמו במלחמת יום הכיפורים, שמחיר הנפט לא יעלה. אבל היום אמריקה היא יצואן הנפט הגדול בעולם. אז לה יש אינטרס שהמחיר יהיה גבוה. איך זה מסתדר? לא, אין לה אינטרס שהמחיר יהיה גבוה. תזכור, האמריקאים, כן, העם האמריקאי, האמריקאים הממוצע, לא באמת מעניין אותו מה קורה במזרח התיכון. אותו מעניין הכיס והמיסים וכמה עולה לו החיים. והמחיר של הנפט מאוד משפיע על הדבר הזה. וביידן, לפני שנה וחצי, ביקר פה בישראל, ומפה קפץ לסעודיה, כדי לשכנע את מוחמד בן סלמן להעלות את תפוקת הנפט על מנת להוריד את מחיר החבית. בסדר? כן. אז זה בעיה. זאת אומרת, האמריקאים מבחינתם הנפט הוא עדיין נכס משמעותי, והוא גורם ההתערבות או מספר אחד או מספר שתיים באינטרסים שלהם. והדבר השני זה כמובן המאזן הבין מעצמתי. אבל אם כבר והם שאלתי מנסים. אותך, אז יש לי עוד שאלה. למה אתה אומר מערכה אזורית? אפשר אולי להגיד מערכה עולמית, כי גם רוסיה, אפשר להגיד, מעורבת פה חזק מאוד מכל מיני בחינות. גם היא בסוריה, גם היא בברית עם איראן, וגם לסין יש פה אינטרסים סביב כל הנושא הזה, שרוצים לעשות רכבת מהודו בסופו של דבר לישראל, ולהם יש את האינטרסים שלהם. אז אולי פה מדובר על איזה סוג של מלחמת עולם או מערכה עולמית? יש בפירוש אינטרסים חובקי עולם סביב מה שקורה כרגע גם באוקראינה וגם במזרח התיכון ולא רק. אבל מערכה, מלחמה, מה שנקרא אש, כרגע המזרח התיכון, תראה מה קורה, כן? אנחנו נלחמים במלחמה כוללת נגד חמאס, אנחנו בזירה אלימה מאוד מול חיזבאללה בגבול הצפון, עפים לפה טילים מתימן, מיצרי באבל מנדב, שהם השער הימי לכיוון הים התיכון, מהמזרח
כרגע נמצאים תחת שליטה של מיליציה פרו-איראנית, וגם מסוריה עפים לפה כל מיני טילים ורקטות. זאת אומרת, אני מדבר על היגיון המלחמה, בסדר? לא על מאבק בין מעצמתי, כי מאבק תמיד יהיה, אבל מלחמה אזורית, יש פה מערכה אזורית. תשמע, עפים עלינו מפה טילים מלא מעט כיוונים. כן. ואני אתחיל באמת מהסיפור הזה של מיצרי באבל מנדב, שזה אירוע מאוד מעניין. תראה מה קורה. יש נתיב שייט בינלאומי, מהמזרח למערב, דרך תעלת סואס, לים התיכון. הנתיב הזה הפך להיות מאוד מאוד מאוים, אגב לא מאתמול, זה כבר קורה כמה שנים, והוא מאוים על ידי מיליציה פרו-איראנית, שזה החות'ים האלה, שגם הם ממומנים, מיומנים, מחומשים על ידי איראן, ופועלים תחת אינטרסים איראנים, והם עכשיו פוגעים בנתיב שייט בינלאומי, ובעצם פוגעים בכל המערב, כולל כמובן ישראל, מצרים ומדינות הים התיכון. ואתה מסתכל על הדבר הזה, וזאת זירה פעילה כבר יותר מחודש, ואתה שואל את עצמך שאלות. ואני עוד פעם אגיד מה ההקשר. אני מדבר על האסטרטגיה האמריקאית במזרח התיכון, שמנסה לייצר ציר של מדינות מתונות כנגד איראן, וכדי שהאזור יהיה מיוצב מאינטרסים כלכליים. ומזה יותר מחודש, יושבת מיליציה על מיצרים ושולטת על נתיב שייט בינלאומי, שאחוזים ניכרים מהסחר, מהמזרח, באים דרכו, ומשבשת בצורה מאוד משמעותית את הדברים פה. ואתה מסתכל על, אוקיי, מה עושים עם זה, ואתה רואה שלא ממש עושים עם זה. כאילו משהו פה מאוד מטריד. אני אומר, אם האמריקאים באים לפה כמעצמה שנותנת חסות לאיזה היגיון הסדרי, שיש בו גם ניסיון לבנות קואליציה, שמייצבת אזור, ובאזור הזה כרגע יש מהלך מאוד מאוד אלים, ובנקודה הזאת ספציפית, שמשפיעה על כל המרחב, היא משפיעה על סעודיה, והיא משפיעה על מצרים, ומשפיעה על ירדן, ומשפיעה עלינו, אני מזכיר, גם נמל עקבה יושב מול נמל אילת, וגם נמל עקבה מקבל סחורות מהמזרח, וכולם נפגעים מהדבר הזה, ואף אחד, אף אחד לא ממש מטפל בזה. אף אחד לא ממש מטפל בזה. עכשיו, האמריקאים, וואלה, אנחנו כבר מבינים את הראש, כן? הם לא אוהבים boots on the ground, הם לא רוצים להסתבך בעוד איזה מלחמה, הבנו אותם. האסטרטגיה שאובמה הביא לעולם, שנקראת הובלה מאחור, הוא הביא את האסטרטגיה הזאת בזמנו, כשהתחילה המערכה בלוב להפלת קדאפי, ובאו האירופאים ואמרו, בואו אמריקה נתקוף ביחד, אז הוא אמר להם, תתקפו, אני אתן לכם גיבוי מאחור. אותו דבר פה. אבל תראה מה קורה. אני לא רואה את מצרים הולכת לפעול במיצרים האלה, זה לא קורה, ואני מזכיר לך שנשיא מצרים, הוא היה שר ההגנה של מצרים, הוא איש ביטחון, הוא אליטה צבאית, את מצרים לא תפעל בבאבל מנדב, או לפחות כרגע זה לא קורה. סעודיה לא פועלת שם, זה מתחת לאף שלה. אף אחד לא פועל שם. עכשיו, אתה יודע, אומרים, יש פה אסטרטגיה של בניית קואליציה כדי לייצב את האזור. אוקיי, הקואליציה הזאת צריכה להתמודד עכשיו עם איזה איום. מי מתמודד איתו? אף אחד. מי סובל ממנו? כולם. וכולם מחכים שמישהו, איך אומרים בצבא, חבר'ה הרובעים, שמישהו עם נעליים יטפל בזה. עכשיו, אף אחד לא מטפל בזה. ואני תוהה,
האם אנחנו לא רואים פה לנגד עינינו מקרה בוחן לאסטרטגיה האמריקאית שהיא מאוד מאוד פריחה? כי אם על האירוע הזה של מיליציה שיושבת בתימן אף אחד לא נותן מענה, והאיום הוא איום שמשפיע ברמה הבינלאומית, אפילו גלובלית, אבל אומרים ש... ואף אחד לא נותן מענה. אבל מה? לפי התקשורת האמריקאים והאנגלים והצרפתים מתארגנים לתת מענה. מתארגנים. בסדר. כרגע אני לא רואה מענה. אתה רואה מענה? אני לא רואה מענה. לא, אני רואה מה... נתיב שנשלט על ידי מיליציה טרור. אגב, עוד פעם, לא מאתמול, זה כבר קורה כמה וכמה שנים, הדבר הזה. ואני אומר שוב, האמריקאים והאירופים, זה יפה. מה עם הקואליציה המזרח תיכונית של המדינות המתונות, שהיא אמורה להיות זאת שעושה קואופרציות כדי לייצב את האזור? כי הרי מה האמריקאים אומרים? אנחנו רוצים שיהיה שילוב אינטרסים בין המדינות פה באזור, וששילוב האינטרסים האלה ימנע הידרדרות וייתן מענה לטרור. אבל שילוב האינטרסים האלה לא נותן מענה לשום דבר באמת. כי אני, בוא נגיד ככה, אם אני עכשיו אמריקאי ואני מוביל מהלך כזה, אני אומר, חבר'ה, לפני שאתם מסתכלים אליי, זאת בעיה אצלכם בחצר, מה אתם עושים עם זה? ואף אחד לא עושה כלום. לא הסעודים, לא האמירתים, לא המצרים, אף אחד. ואתה יודע למה? כי זה הטבע שלהם. אף אחד שם לא הולך ללכלך את הידיים על משהו שלא נמצא על שפת הגבול שלו. ואני כבר ראיתי ממזמן שכל החבר'ה האלה, הם לא רוצים להילחם. אני מדבר על האומות הערביות פה. אני מדבר על הסעודים, אני מדבר על המצרים, הם לא רוצים להילחם. המצרים היה להם את הצרות שלהם עם דאש בסיני, גם כן הצליחו איכשהו להתמודד עם זה, גם כן ספגו מזה פגיעות קשות, בקושי הצליחו להתייצב, ועדיין סיני לא נמצא בשליטתם. הם עסוקים עם הברוכים הכלכליים שלהם, מצרים במצב כלכלי מאוד בעייתי. הסעודים, אין לי מושג, כן? מה בעצם הם עושים עם עצמם בהקשרים האלה. הם ניסו להתמודד עם החוטים האלה, הם לא הצליחו בעבר, ואף אחד לא מתמודד עם הבעיה. זאת אומרת, כולם מסתכלים על האמריקאים ואומרים, תעזרו לנו, תעזרו לנו. אבל יש פה כמה מדינות עם צבאות שלא לא מסוגלות לעשות שום דבר, אז איזה עוצמה יש לקואליציה כזאת אם היא לא מסוגלת להתמודד עם איום מהסוג הזה? וזאת שאלה מאוד מעניינת לגבי ההתממשות של החזון האמריקאי לציר המדינות המתונות. כמה הוא באמת ריאלי, הציר הזה. ואני חייב להגיד משהו בהקשר הזה על מצרים. תשמע, כל החבר'ה מהדור שלך, כשאני יושב איתם ומדבר איתם על מצרים, הרבה מהם מצויים בתודעה של אנחנו לא סומכים על המצרים. זה עניין של זמן עד שתהיה לנו עוד פעם זירה עם מצרים. כל הזמן יש תחושה אצל החבר'ה מהדור שלך שמצרים זה משענת קנה רצוץ. והדור שלי זה דור שהוא הרבה יותר ספקן כלפי העניין הזה, והטענה תהיה בדרך כלל, מה אתה רוצה? תראה, כבר 40 שנה אנחנו איתם בהסכם שלום, והגבול שלנו שקט. ואני אומר, ממש לא. המצרים מקסמו בצורה אופטימלית את הסכם השלום, ודפקו אותנו וממשיכים לדפוק אותנו. אבל הם עושים את זה בצורה מאוד אלגנטית. הם לא יורים עלינו, הם לא מאיימים עלינו, אבל הם יושבים על ציר ההברחות המרכזי, מים סוף ומאפריקה לתוך סיני. ואני כבר סיפרתי שבתפקידי בפיקוד הדרום, כקצין אג"ם מוגדר, ראיתי בעיניים שלי את הדלת המסתובבת המצרית. ראיתי אותה פעמיים. פעם אחת ראיתי אותה על הסודנים האלה שהגיעו לגבול. לגבול מצרים-ישראל.
עכשיו, איך הם הגיעו לגבול הזה? הם לא הגיעו לגבול הזה, פתאום הם נחתו פה. הם הגיעו למצרים, במעברים של תעלת סואץ מצאו איזה בלדר שיקח אותם לגבול עם ישראל, הבלדר הזה שילמו לו, זה מה שאני אומר לך, זה ידוע, כן? זה לא משהו שאני ממציא. שילמו לו, לקח אותם לגבול עם ישראל, וזה היה גוד ביזנס. אבל זה גוד ביזנס בחסות מצרית, כי זה לא קורה בוואקום או בחלל ריק, זה קורה במצרים, מתחת לאף של המצרים. הם אפשרו את הדבר הזה, וזה לא עניין אותם בחירוש זה, שאנחנו בסוף מקבלים את זה לפרצוף. והדבר השני זה עניין הטרור. שני דברים קרו בעשור האחרון בעניין הטרור. הדבר הראשון, זה לא עשור, זה טיפה יותר מעשור, זה מה שסיפרתי בזמנו, ציר החטא, של מחבלים שהיו יוצאים מעזה לסיני, ואז חודרים דרך גבול מצרים כשלא היה שם מכשול, והמצרים לא התעסקו עם זה. זה לא מי יודע מה יטריד אותם, שיש מחבלים עזתיים שיוצאים מהדלת האחורית של עזה לקדמת סיני. זה לא יטריד אותם. עכשיו הם בהסכם שלום איתנו. ואני מנסה להסתכל על תמונת הראי, כן? אני הייתי קצין אג"ם שאחראי על כל הנגב. אם הייתי יודע שיש עכשיו תשתית טרור שרוצה לעשות פיגוע בשער המשך, והיא רוצה לצאת מתוך ישראל לסיני כדי לעשות את הפיגוע בשער המשך, מה, לא הייתי? מה, לא הייתי מזהיר את המצרים? מה, לא הייתי מעביר להם את המידע הזה? מה, לא הייתי מטפל בתשתית הטרור הזו? המצרים לא עושים עם זה כלום. הם, מבחינתם, זה עובר להם מתחת לאף, והם יודעים מזה, ולא עושים עם זה שום דבר. זאת אומרת, המצרים, שנים ארוכות, מתנהלים בסוג של סוכן כפול איתנו. מצד אחד, יש להם גבול שקט. אנחנו לא מכניסים כוחות לנגב בסדקים גדולים, ובטח לא מתכננים מחר בבוקר להיכנס לסיני. הם, מבחינתם, יש להם אגף מאובטח, אבל הם, בתוך החצר שלהם, כל הזמן מאפשרים לכל הבעיות להתנקז אלינו, או דרך מעבר רפיח או בדרכים אחרות. איך חמאס הגיע לממדים שהוא הגיע אליהם? מה זה קרה ככה פתאום? יש פה צירי הברחה שלאורך שנים רבות תופעלו בתוך סיני, ומי זה הריבון של סיני? מצרים. היא לא עשתה עם זה כלום. היו תקופות שהם ניסו לרצות קצת האמריקאים, אז הם שיחקו אותה שהם מתמודדים עם המנהרות האלה בגבול עזה מצרים, אבל באמת באמת, כל התעצמות חמאס באה מתוך סיני. אין מקום אחר. בתווך הימי אנחנו שולטים באופן מוחלט, ביבשה הם סגורים מכל הכיוונים על ידי צהל, כל ההתעצמות שלהם באמצעי לחימה, בידע, מיומנויות ותשתית, באו דרך סיני. באו דרך סיני, שסיני זה שטח בריבונות מצרית. עכשיו, נגיד אני איזה חבר כנסת, ואני אגיד את מה שאני אומר עכשיו, ישר יקראו לי, יגידו לי, שאל דבר, אנחנו לא רוצים לעצבן את המצרים. המערכת פה היא מתחת לרדאר, אנחנו רוצים לשמור על שקט מולה. מי אפשר לחמאס להגיע לממדים האלה? איפה היו צינורות התספוקת של הארגון הזה? וזה התפקיד הכפול שהמצרים משחקים. הם מצד אחד מאוד נהנים מהגבול השקט שאנחנו לא מאיימים עליו מולם, ומצד שני, בתוך חצרם שלהם, הם נותנים לזה לזרום, הם מה שנקרא זורמים, תרתי משמע. והמצרים הם אחד מהאבני יסוד של הקואליציה המתונה שהאמריקאים מנסים לגבש כאן. אז אם זאת אבן יסוד, אז זה בעיניי שיא המשענת הקנה הרצוץ שאפשר לעלות על הדעת. זאת אומרת, אני מאוד שמח שהמצרים אין להם כוונות מלחמה כלפי ישראל ככל הידוע, וזה מאוד מניח את הדעת. אבל מצד שני,
את כל הצרות הצרורות שלנו עכשיו בדרום, אנחנו חוטפים בגלל זה שהם לא עושים שום דבר בתוך שטחם הריבוני. עוד נקודת תורפה באסטרטגיה האמריקאית. בואו נדבר עכשיו על האזור הצפוני יותר. אנחנו נמצאים אתה יודע, אומרים לחימה, לחימה נמוכת עצימות, סטנד אוף, כל מיני ביטויים כאלה, אנחנו במלחמה מול חיזבאללה. הם יורים עלינו, אנחנו יורים עליהם, לא יורים פה קפצונים, עפים פה טילים, רקטות, אנשים נהרגים, זאת זירה, זאת חזית, היא חזית שכרגע עוד לא הוכרעה, היא נמצאת במגננה. בסדר, מצב היסוד מול החזית הצפונית הוא מגננה. וכולם שואלים, טוב, מה קורה ביום שאחרי? מסיימים עם עזה, מה קורה עם חיזבאללה? התושבים בצפון כבר אמרו, אנחנו לא חוזרים הביתה במצב הזה. על סף דלתנו, יושבים הגדודים האלה שהחיזבאללה אימן אותם במשך שנים, גדודי רדואן, לחדור לתוך שטח ישראל ולהשתלט על נקודות בגליל. זה מסכן את היישובים שלנו, מחר בבוקר יכול לקרות בגבול הצפון מה שקרה בשביל לאוקטובר, אנחנו לא מוכנים לחזור הביתה, ועכשיו יש לחץ להשיג את חיזבאללה לקווי החלטה 1701, זאת אומרת שהארגון לא יפעל בדרום לבנון, שיהיה כוחות עצימים של יוניפיל בדרום לבנון, על מנת למתן את הזירה, להרגיע אותה ולהשקיט אותה. עכשיו יש מאמץ שמתחולל. כן? יש אמריקאים מנסים פה באמצעות מתווכים, כבר אגב יש איזושהי הצעה על השולחן, אני לא יודע אם שמעת על זה, שאנחנו ניסוג, שים לב, שאנחנו ניסוג מכל מיני נקודות טקטיות, שהן נקודות במחלוקת, אחרי מלחמת לבנון השנייה, כמו למשל הכפר רג'ר, חוות שבא, הגבול הימי, לנסות לעשות פה איזו פרצלציה חדשה, שתניח את דעתם, של חיזבאללה, והם עסקו להם כנופת צופים. רגע, רגע. הייתה התבטאות של אחד מהם, שהם ייסוגו אם אנחנו ניסוג עד חיפה. כן, שמעתי את זה. זה לא מצחיק, זה לא מצחיק, הגיוני. הם אומרים את האמת. כן. הם אומרים את האמת. עכשיו תראה, אתה יודע כמוני שההחלטה מה לעשות, איך לעשות, היא לא יושבת על נסראללה, היא יושבת בטהרן, ואתמול שודר בערוץ הראשון פרק מרתק על המנהיג האיראני, עלי חמנאי, ואני ממליץ לצופנו לצפות בזה כדי להבין מי הוא אותו מחולל איראני, וכמה אנחנו מושפעים מאידיאולוגיה רדיקלית, איסלאמיסטית, מאוד מתוחכמת וסובלנית, הם לא ממהרים לשום מקום. ואם האינטרס שלהם יהיה, להגיד לנסרה לזוז צפונה, זה משרת אותי כרגע, יעני, אותי, את האיראני, אז הוא יגיד לו זוז אחורה, אנחנו מרוויחים מזה. עכשיו תראה, אני חייב להגיד לך משהו. מבחינת חיזבאללה, פרקטית, זה לא באמת משנה אם הם יהיו על הגדר, 5 קילומטר מהגדר, או 10 קילומטר מהגדר. ולמה למה למה אני אומר את זה? עבורם, כן? עבורנו זה מאוד משנה. עבורם זה לא משנה. מכיוון שבסוף, מאזן האימה שחיזבאללה יצר מול ישראל, לא נוגע ליחידות רדואן על הגדר. הוא נוגע בעיקרו בנשק הרקטי, וחוסר הרצון להגיע למערכה כוללת, שבצד שלנו יהיה הרבה נזק כתוצאה מירי רקטות, ובצד שלהם לבנון תוחרב, ככה מצהירים מנהיגנו. במלחמה הבאה אנחנו נפגע בכל לבנון, אנחנו לא נחוס על הלבנונים. ולכן יש איזשהו מאזן הרתעה, מאזן אימה, ומאזן האימה הזה שוב, הוא לא מדבר על פלוגות רדואן על הגדר, הוא מדבר על היכולת האסטרטגית של חיזבאללה לייצר המון אש לעומק ישראל, ועל היכולת של צה"ל להחריב את מדינת לבנון, וכל אחד מהאינטרסים שלו ב-15 שנים האחרונות שיחק את המשחק. ועכשיו, מבחינת חיזבאללה, אין לו מה להפסיד באירוע, כן?
אם נותנים לו, מספיק שיתנו לו נקודה אחת שבמחלוקת, הוא הרוויח בענק. כי ללכת אחורנית, מבחינתו זה לא כזה משנה. הרי תראה, מה קרה פה מאז 2006? עד לפני 3-4 שנים, הם עוד פחות או יותר נזהרו מלהגיע לגבול. אבל 1701, החלטת אורום אחרי מלחמת לבנון השנייה, לא עצרה את ההתחמשות שלהם. לא עצרה את ההתעצמות שלהם. באמת לא עצרה שום דבר. אז מבחינתם זה לא כזה לחזור ל-1701, נו בסדר, אני אחזור ל-1701, אבל אם אני מצליח להרוויח בדרך איזה קלף כזה, אני יוצא מרוצה. זאת אומרת, נסראללה יוצא מרוצה, והאיראנים גם חשוב להם שנסראללה יצא מרוצה. גם ככה הוא בובת חוטים שלהם, אז אם הם יכולים לרצות אותו במשהו, אני אגיד לו, הנה, אתה רואה, הרווחת, כל הכבוד, לך עכשיו אחורה, כי זה עוזר לנו, יופי. אבל יש בעיה, כי המאזן אימה הזה לא יכול להישאר כפי שהוא. תראה מה קרה פה. אנחנו יצאנו למלחמה, לא היה לנו פה ברירה, כן? ונפתחה חזית צפונית. והחזית הצפונית צורכת את מה שהיא צורכת. בעבר לא היה לנו את המצב הזה. אנחנו ניהלנו פה תקופה ארוכה, יותר מ-20 שנה. מערכה נגד הפלסטינים, וחיזבאללה לא הצטרף למערכה הזאת, למעט איזה ירי ספורדי בתקופת חומת מגן, הם ירו קצת, באיזה יום אחד הם ירו כמה טילים על אביבים נדמה לי, אבל לא מעבר, אנחנו, היה לנו מערכות דלוקס, בלי איומים, והנה עכשיו, אתה מנהל מערכה מול חמאס, והגבול הצפוני שלך נמצא על גלימה. עכשיו, זה מצב בלתי נסבל. אנחנו לא יכולים להתקיים בצורה כזו. משהו צריך לקרות. עכשיו, ההחלטה לקחת אותם עם 1701, אני מניח שיגיעו לאיזשהו, הסדר, עוד פעם, מול האיראנים. בסוף נסראללה יעשה משהו יצווה מטהרן. והם ילכו טיפה אחורה. אוקיי, ומה עכשיו? תהיה הידרדרות ביהודה ושומרון, תתפרק הרשות הפלסטינית, נמצא את עצמנו שם עוד פעם באיזה מבצע גדול, אז נסראללה עוד פעם יחזור לגבול הצפון ויתחיל לראות עלינו. זה מצב בלתי אפשרי. האחדות זירות הזאת, שהמחולל האיראני יצר סביבנו, היא בעיה אסטרטגית במדרגה הראשונה. וגם פה, אני לא רואה את הציר המתון מסייע לנו, אני לא רואה את הירדנים תוקפים את המיליציות השיעיות בסוריה, אני לא רואה את הסעודים הולכים לאיזה מלחמת מנע בשבילנו, אני לא רואה את הדברים האלה, זה אנחנו וחיזבאללה במקרה הזה. ואנחנו צריכים להתמודד עם האיום הזה. עכשיו תראה, מול חיזבאללה יש כמה אופציות פעולה. ברור שאפשר להחליט, עוד 3-4 חודשים יוצאים למערכה כוללת מול חיזבאללה כדי לעשות להם מה שאנחנו עושים לחמאס. זאת אופציה. אבל לבנון זה לא עזה. זה סרט אחר, זאת מלחמה הרבה יותר מורכבת, לא שאנחנו לא יכולים לה, אנחנו יכולים לה, אבל יש לה השלכות מאוד מאוד עמוקות. כולל כל מה שאמרתי לגבי תפוקת הירי שלהם לעורף המדינה. ואפשרות שנייה זה להגיד, טוב, בואו באמת נגיע להסדרה הזאת שתיתן לנו קצת אוויר ונראה מה יהיה. זאת אומרת, הם ייסוגו טיפה, הגבול יחזור למצב. אני רוצה להזכיר לך שבממשלה הקודמת של לפיד ובנט נתנו להם חלק מהים וחשבו שבזה הגיעו להסדר, וזה לא עזר כלום. נכון? וזה היה שערורייתי. כי הם איימו עלינו, שאם לא נעשה את זה, לא נוכל לקדוח נפט בשטח הריבוני שלנו. זאת אומרת, הם נתנו לנו פרס, שנוכל לעשות חיפושי נפט בשטח הריבוני שלנו, ואנחנו נתנו להם גבול ימי. וגם הפעם,
האמריקאים, זה היה הרי בתיווך אמריקאי, האירוע הזה, שאתה מדבר עליו. זה אירוע שהיה בתיווך אמריקאי. וגם עכשיו, ודרך אגב, זה אותו מתווך, זה העמוס הוכשטיין הזה, אותו מתווך, הוא מנסה לייצר את הפרצלציה המקומית עכשיו לנסיגה כזו או אחרת של חיזבאללה. אבל גם אם לא ניזם פעולה, או לא נרחיב את המערכה צפונה, אנחנו כאילו דוחים את הקץ. כי גם אם הם ילכו אחורה, עדיין, העוצמה שיש להם בידיים מאיימת עלינו, מייצרת לנו בעיה בכל מתיחות אפשרית, מעסיקה אותנו ומרתקת אותנו, וצריך להיות פה שינוי. ותכף נדבר על זה. כי בסופו של דבר, באמת, אני מסתכל על הקואליציה הזאת שהאמריקאי מנסה לבנות פה, אמריקה, ואני לא רואה את הקואליציה הזאת מביאה לנו את התוצאה הנדרשת. אני לא רואה אותה מביאה לנו את התוצאה הנדרשת. אני רואה אותה מביאה לאמריקאים את התוצאה הנדרשת. ויש פה קונפליקט מאוד מאוד רציני, ושיסלחו לי הביטוי, אבל האמריקאים באמת תפסו אותנו חזק בביצים פה. הם נותנים לנו את הגיבוי לפעולה בעזה, אבל אומרים לנו את שאר הדברים, אתם תעשו כמו שאנחנו אומרים לכם. והדבר הראשון שהם מנסים להנחיל פה, זה את החשיבה על מדינה פלסטינית, שרוב הישראלים לא רוצים וגם לא מאמינים. אגב, היום התפרסם סקר שבוצע בקרב הפלסטינים, וגם שם אף אחד לא רוצה את זה. רוב מוחלט לא רוצה את זה. אני לא יודע, אני לא יודע על איזה היגיון האמריקאים מנסים להשיט את הרעיון הזה, כן? אבו מאזן, ימיו ספורים, הרשות הזאת זה משענת קנה רצוץ, הם לא רוצים בזה, הישראלים לא רוצים בזה, והם מנסים להשיט את זה, וחושבים שעוד יצא מזה משהו טוב. רגע, ותגיד לי, ומה רוצים הפלסטינים? את כל ארץ ישראל. ברור. זאת אומרת שהם בעצם, זה מה שהתפרסם לאחרונה, שהרוב ביהודה ושומרון הם בעד החמאס. הרוב ביהודה ושומרון הם בעד החמאס, הרוב ביהודה ושומרון הם נגד שלום עם מדינת ישראל, הרוב ביהודה ושומרון רוצים לחזור ליפו, לתל אביב, לצפת, לחיפה, כן? זה מה שהם רוצים. פעם, כשהיית אומר את זה, היום לך, אתה, זה גחמה הזויה, זה לא נכון, הם כבר הבינו שלא, לא נכון, הם בראש הזה, הם מכוונים לשם, זה מה שהם רוצים, ומקווים שאם המערכה בעזה תביא תוצאה מוחצת, זה יגרום לחלק מהציבור שם להבין, טוב, בדור הזה זה לא יעבוד לנו כי הישראלים, גם כשאנחנו תופסים אותה עם התחתונים למטה, ליטרלי, אנחנו לא מצליחים, אז עדיף לא להשקיע כרגע, בוא נחכה לדור הבא. לא יודע, אבל דבר אחד כן בטוח. אם יהיה קונפליקט עצים יותר ביהודה ושומרון, לא נוכל להרשות אצלנו עוד פעם את המשחקים האלה עם חיזבאללה. כי עזוב את זה שצהל כרגע נמצא בסטנד אוף, זה עוד אפשרי, אבל התושבים, אתה לא יכול כל שני וחמישי לקחת 100,000 תושבים ולפנות אותם ולשחק איתם. וזה מה שהמחולל האיראני רוצה לעשות. ואני פה רוצה לסכם את הנקודה הזאת, נקודה מאוד חשובה. זה הולך ומתבהר לי שהאיראנים הם לא כיוונו לזה שחמאס יצא למתקפה הזאת. הם לא כיוונו לדבר הזה. ואם הם כיוונו לדבר הזה בצורה כלשהי, הם בטח לא תכננו שחיזבאללה יעשה את אותו הדבר. האיראנים לדעתי, עוד פעם, מתוך היגיון החשיבה של המנהיג שלהם, הם לא מחפשים הכרעה. הם נמצאים בפריסט של התשה. אנחנו נטיש אתכם. אנחנו נוביל טרור מולכם. אנחנו נשבש את החיים שלכם. פעם בכמה שנים אנחנו נכפה עליכם איזה מלחמה עם איזה זרוע פרוקסית שלנו, על מנת
לשחוק את הצבא שלכם ולפגוע בדעת הקהל שלכם. אנחנו נמאיס עליכם את החיים פה, ולאט לאט אתם תעופו מכאן. ובזמן הזה, שאנחנו נטיש אתכם, שים לב, ללא היגיון הכרעתי, מנקודת המבט שלהם, בזמן שאנחנו נטיש אתכם, אנחנו נשחק את המשחק הבינלאומי, נסחוט את הכספים שלנו מהמערב, ונמשיך לפתח את היכולות הגרעיניות שלנו, או להגיע למצב של מדינת סף, שכל הזמן סוחטת את המערב, כאילו, תנו לי כסף אם אתם לא רוצים שאני אהפוך למעצמה גרעינית, או שבסוף הם יהפכו למעצמה גרעינית, ויש פה בישראל כבר כמה אנשים שמדברים על היום הזה. אגב, יש כאלה שאומרים, בסדר, אתה יודע מה, שיהיה להם גרעין. ואז אנחנו נחיה פה באיזה מציאות, שהיא מאוד דומה למאזני האימה שדיבר עליהם בזמנו מקנמרה, שהיה מזכיר ההגנה או מזכיר המדינה האמריקאי בתקופת, נדמה לי בתקופת קנדי או ניקסון, לא משנה, הוא אמר לרוסים יש נשק אטומי, לנו יש נשק אטומי, total destruction, אתם תראו עלינו, אנחנו נראה עליכם, אז עדיף מראש שלא תראו, כי אנחנו פה במצב של השמדה הדדית. אז בואו, איך אומרים, לכם יש נשק גרעיני, לנו לפי מקורות זרים כנראה יש, אז אם לכם יש ולנו יש, אתם תראו עלינו, אנחנו נראה עליכם חזרה, שנינו נושמד, אז עדיף מראש שלא נצא לדרך עם ההרפתקה הזאת. אני לא בטוח שתורת מקנמרה רלוונטית למזרח התיכון, למשטר רדיקלי איסלאמיסטי, כן? זה לא אידיאולוגיה כמו הקומוניזם. לא מדובר באידיאולוגיה דתית, קיצונית, שבחלק מהאלמנטים שלה היא גם לא רציונלית בעליל, ומאוד מאוד מסוכנת. עכשיו, אנחנו לא יכולים לשאול לעצמנו דבר כזה. ואם הם עכשיו משחקים את המשחק הזה, ואני חייב להגיד לך, הם משחקים את המשחק הזה בצורה מאוד מאוד מתוחכמת. שים לב מה קרה פה ב-20 השנים האחרונות. שים לב מה קרה פה. הם פיתחו תשתיות גרעיניות, לפי מה שאנחנו יודעים, כן? הם הגיעו למצב שהם על סף פצצה אטומית. זה לקח להם זמן, אבל הם הגיעו לשם. אומרים שזה עניין של חודשיים שלושה מרגע ההחלטה להגיע למתקן נפץ. בזמן הזה הם העסיקו אותנו עם חיזבאללה, עם ג'יהאד, עם חמאס, עם המיליציות השיעיות בסוריה, ותכף נדבר מילה על סוריה, נעשה הפסקה ואחרי זה נדבר על סוריה. כן. ובעצם ב-20 שנים האחרונות אנחנו מנהלים סבבי התשה מול כל הזרועות האיראניות האלה, בזמן שהם עצמם, ואני אומר עוד פעם, זה עניין של סבלנות, הם עצמם בונים את היכולות האסטרטגיות האלה, ורק מחזקים יותר ויותר את הזרועות פרוקסי שלהם. זאת אומרת, ב-20 שנה האחרונות, מה קרה? לאיראנים נוצרה היכולת צו גרעינית, וזרועות תמנון שלופתות את ישראל, שהגיעו למצב של מאזן אימה. חיזבאללה בצפון, חמאס בדרום, ראינו מה הוא עשה לנו, עוד מיליציה שמנסים להקים בסוריה ותכף נדבר עליה, ועוד כל מיני התארגנויות, ואנחנו, רק הלכנו ונסגרנו בתוכנו. לא הלכנו לשום מקום. וזה מאוד מאוד מטריד, כי זה אומר שבעצם המשחק הגדול מתנהל לפי ההיגיון האיראני. ושום דבר לא שינה את העניין הזה מן היסוד עד עכשיו. ובנקודה הזאת כדאי שנצא להפסקה ואז נעשה את החלק השני. בוא, לא, החלק השני זה מה צריך לעשות. כן, החלק השני ידבר על סוריה ועל מה אפשר לעשות. אז בוא נדבר עכשיו עוד על סוריה ואחר כך מה צריך לעשות. אין בעיה. תראה, סוריה זה סיפור מעניין בפני עצמו, הרי בשנת 2011 התחילה מלחמת אזרחים בסוריה. ובישראל הדעות היו מאוד
חלוקות. חלק אמרו, וואלה, מצוין, שיפול המשטר הסורי הזה, שבמשך שנים רבות הוא היה האיום המרכזי. ויהיה לנו פה עסק עם מיליציות, עם ברדק, עם כאוס, עיקרם נלחמות לא בזו, לא באמת נלחמות בנו. וחלק אמרו, רע מאוד, אנחנו נאבד שליטה פה, נמצא את עצמנו נלחמים בכל מיני כנופיות, ללא היגיון רציונלי של, אתה יודע, בסוף ארגונים תת-מדינתיים, הם לא חיים תחת רציונל מדינתי. מדינה, יש לה צבא, היא רוצה להפעיל את הצבא נגדך, יש לך מה שנקרא מול מי להרים מנוף. כשבצד השני מול של הגבול יש לך 5 ארגוני טרור שונים, אתה לא יכול לנהל איזושהי מערכה נורמלית לאורך זמן. והדעות היו מאוד חלוקות. ועם הזמן קרו כמה דברים. קודם כל האיראנים נכנסו למערכה הזאת מהר מאוד, כי יציבות סוריה זה אינטרס איראני, זה הגשר שלהם ללבנון. כדי לנצח במלחמה הזאת ולייצב את סוריה, הם רתמו את חיזבאללה שנכנסו גם כן לסוריה, ובשלב מסוים גם רוסיה, שיש לה אינטרסים מאוד משמעותיים בסוריה, התערבה גם היא, ובשלב מסוים אפילו האמריקאים התחילו להילחם בדאש בסוריה. זאת אומרת, סוריה מצאה את עצמה בעשור האחרון במלחמה שמעורפים בה כל מיני אינטרסים, וכל אחד בא מהאינטרס שלו הוא. ובסוף הצליחו איכשהו לייצב את הסיפור, ודיברנו על זה שכל האזור המערבי של הנמלים של טרטוס, ואלה זה אינטרס רוסי, והאמריקאים יושבים במרחב גבול סוריה-עיראק מהאינטרסים שלהם, ואיראן משמרת את היציבות בסוריה כדי להמשיך ולהבריח דרכה דברים ללבנון, והעסק שם איכשהו התייצב. אבל בשנים האחרונות האיראנים מנסים להשתלט על החלק שגובל איתנו, זאת אומרת על רמת הגולן הסורית, על הגולן הסורי. כי מבחינתם זה הרי הזדמנות לייצר משהו בסגנון חיזבאללה על הגבול עם סוריה. ואז יש לך עוד פעם היגיון של ארגון תת-מדינתי, חיזבאללה הרי זה ארגון תת-מדינתי, הוא יושב בתוך לבנון ופועל מתוך לבנון מבלי שלבנון נושאת באחריות, אז בסוריה לייצר את אותו היגיון. יש את הנשיא הסורי ואת הריבונות שלו, ובתוך שיטרו הריבוני פועלת מיליציה שיעית נגד ישראל כדי להתיש אותנו ולהעצים את האיומים שלנו בגבול הצפוני, על מנת שצהל כל הזמן יצטרך להתמודד עם כל הקשת בעיות שם. אבל לשמחתנו, בתחילת העשור הקודם, מישהו קיבל החלטה לנצל את הכאוס בסוריה ולפגוע במזימה האיראנית באמצעות מעמד שנקרא מב"ם, המערכה שבין המלחמות. והרעיון היה לפגוע כל הזמן בניסיונות של איראן לייצר חזית שיעית בסוריה, וגם בניסיונות שלהם להעצים את חיזבאללה בנשק מפר איזון. ולפחות כמו שזה נראה כרגע, וצריך להגיד, זה מאוד מעניין, המאמץ הזה הצליח. כי האיום שכרגע יש מולנו מהזירה הסורית של אותן מיליציות שיעיות הוא מאוד מאוד איזוטרי. הוא לא משפיע. לא ראיתי מכיוון סוריה, חוץ מאיזה ירי ספורדי, איזה משהו משמעותי, מאיים, רציני, אני לא מזלזל באיום ספורדי, אבל הם לא הצליחו לבנות תשתית רצינית שם, זה מה שאני רוצה לומר לך. והם לא הצליחו לבנות תשתית רצינית שם, בגלל המאמץ שצהל ניהל מולם בעשור האחרון, ופגע פעם אחרי פעם בניסיונות ההתבצרות שלהם וההתחמשות שלהם בתוך סוריה, ווואלה זה מאוד מעניין, כי לפחות כרגע זה נראה שעשינו נכון שם. אבל עוד פעם, הכל תחת היגיון איראני. ואם ההיגיון האיראני הוא לייצר סביבך טבעת אש, ולא לנסות להכריע אותך, אלא פשוט להתיש אותך, ולהחליש אותך, ולהרוויח זמן, ובינתיים להתעצם ביכולת גרעין או ביכולת סף גרעין, ולהגיע למצב של הגמוניה אזורית, כל המערכת הזאת,
ב-20 שנים האחרונות עובדת לפי כללי המשחק האיראנים, והאיראנים מנהלים את המשחק בעורמה ובתחכום רב, ואנחנו נמצאים עכשיו באיזושהי נקודה מאוד מאוד משמעותית. מאוד מאוד משמעותית. ובהתמודדות נדבר אחרי ההפסקה. טוב, אז תודה רבה, ונעשה הפסקה. אחלה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.